סיפור אמיתי שקרה באקווריום עם מוסר השכל. הסיפור הקטן אך המשמעותי הזה התרחש במהלך הביקור האחרון שלנו באקווריום, מבנה חדש ליצורי מים שנמצא בגן החיות התנ"כי בירושלים. לשם הגענו בהרכב הבא: 3 קטנים ו2 מבוגרים. הגדולים, אני, סבתא חווה, והדוד שלהם מונו, הבן שלי. הקטנים, רון, בן 2, לב ואילי, בני 4.5. לב ואילי הם בני דודים, וטופלו אצלנו מגיל 5 חודשים. אילי ולב קשורים מאוד זה לזה, לכן גם רגישים במיוחד, אחד כלפי השני. מובן מאליו שהם יכולים גם להיות חברים נפלאים וגם לריב כאלופים. כבר היינו באקווריום עם לב לפני 2, כשהוא עצמו היה בן 2 וקצת, ואחיו רון עדיין שהה בממדים אחרים מושלמים יותר. בתחילה, כשנכנסנו לחלל האקווריום, כאילו צללנו לעומק הים, האחים הקטנים התנהגו בשובבות מתונה. הדוד מונו הסתדר לא רע עם 2 הגדולים, והקטן היה איתי לזמן מה. אך מאחר שהייתי עסוקה בצילום בטלפון הנייד, רון התחיל להתגעגע לדוד, והיה צורך להחזירו אליו. בעוד אני המשכתי לצלם בהתלהבות, הנה מה שהצלחתי לערוך אחר כך. לאחר שעלינו מעמקי האקווריום אל פני היבשה באזור הכניסה, הילדים רצו לפסל של סוסון הים, ושם התגלעה מחלוקת. הם ניהלו ויכוח נרגש ורועש. לב טיפס ראשון על הפסל ורצה לשכב עליו בנוחות, אך אילי לא הצליח להשלים עם כך שהוא לא יוכל לגלוש על הגב המשופע של סוסון הים. איך זה יכול להיות שבן דוד ישכב לו בנחת והוא לא יגלוש? כבעלת ניסיון ידעתי לא להתערב במריבות של ילדים, במיוחד כשהם קולניות. אך בכל זאת התלבטתי. רציתי לתמוך בלב ולכוון את אילי להסתכל אל החסידה שחורת הראש שמחפשת אחר דגים. אך התאפקתי, לקחתי את הטלפון הנייד והתחלתי לצלם את המריבה שלהם ביד קצת רועדת. הדיאלוג שלהם נשמע בערך כך: אילי, תן לי להתגלץ'. לב, לא, כי אני רוצה לנוח פה. אילי, אז אני אקח לך את כל האופנועים, ואני לא אבוא אליך יותר לעולם. לב מתחיל לבכות ופונה אליי. סבתא, אילי מעליב אותי. כעבור כמה דקות לב כבר לא בוכה, אלא כועס ואומר, היום כולם מעליבים אותי. הדוד מונו היה ליד, והוא התערב והזכיר ללב, אם פוגעים בך,
אתה מקבל דה, אליי. אם לב רוצה לנוח, גם אני רוצה לנוח. עכשיו גם הוא פגוע, והילד מתחיל לבכות בקול רם. לב לא עומד בבכי המר של אליי, הוא מצטרף לבכי גם הוא, אך לא בקול רם כל כך. הם בוכים יחד, קוראים לאבות שלהם אבא, אבא, שאולי שומעים את ילדיהם דרך טלפתיה. העניין הוא שבין דוד, מונו, ללב היו שיחות רבות ומעמיקות על דה וקרמה. דה הוא חומר לבן בעל ערך יוצא דופן, שמכיל את כל המעלות של האדם, את המעשים הטובים שלו, את הנדיבות שלו, את היכולת שלו לשאת סבל וכו'. קרמה, לעומת זאת, היא חומר שחור, הפוך מהדה, חסר ערך, המביא רק נזק לאדם. ואנשים שסוחבים בתוכם הרבה חומר שחור, קרמה, אנשים רגישים בדרך כלל יימנעו מהם, ואילו פחות רגישים ינסו להימנע מהם. דוד מונו הזכיר ללב שלא כדאי לו לכעוס על אליי ולהעליב אותו בחזרה. אז למה גם לב בכה כשאליי בכה? ואליי בכה מיד אחרי מילותיו של דוד מונו על רכישת דה כשמישהו פוגע בך. אני חושבת שהנשמה של אליי, שהיא כמו של כולנו, לא כל כך ילדותית, אלא די בוגרת, הבינה שכאשר היא העליבה את אחיה, היא איבדה חתיכת חומר לבן יקר, דה, והייתה מאוד מאוד עצובה. לכן אליי בכה כל כך. ונשמתו הבוגרת של לב הייתה עצובה על כך שאחיו איבד חתיכת דה יקר, ולכן לב בכה, אך בשקט יותר. אני חושבת על הדגים שצילמתי זה עתה. יש כל כך הרבה מהם במיכל אחד. אז למה הם לא רבים על הטריטוריה? אולי הם יודעים להגיע להסכמות ביניהם? או אולי הם פועלים באופן אינטואיטיבי? הרי אין להם מחשבה מסובכת ומבולבלת כמו של בני אדם. אני חושבת שבאופן אינטואיטיבי כל יצור חי יודע היטב את העניין הקרמה והדה. לכן הוא מנסה לא לעשות מעשים רעים כדי לא לצבור קרמה לעצמו. זה היה הסיפור הקטן והחינוכי שלנו, חברים יקרים. והידע וההבנה שלי לגבי קרמה ודה מוסריות נלקחים מתוך הספר יקר הערך ג'ואן פלון, שנכתב על ידי המאסטר לי הונג'י, מייסד השיטה פלון דאפה.